בעזרת השם השיעור שחותם את המאמר איסורים ומרקים, אז בעזרת השם נלמד אותו ונלמד את החלק האחרון ונסכם בעזרת השם. אז אנחנו נמצאים אצלי זה בקוף קף חט. מצאתם את זה אצלכם? זה מתחיל באומנם נפגמת היא האמונה על ידי ביטולה של תורה עליונה. ראיתי שהוא ביחד אולי. אומנם, איך אתם? ברוך אתה, אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמנם נפגמת היא האמונה על ידי ביטולה של תורה העליונה המביאה להכרת גדולת אלוהים. השלמות העליונה שאין לה סוף וערך ואינה נותנת את הפרי הטוב שהיא צריכה לתת. אינה מרוממת את הנשמות בגלוי משפלותם ובוזע ומחלליה מתרבים. כן, זאת אומרת, האמונה יכולה להיפגם על ידי ביטולה של התורה העליונה, של תורה הפנימית. תורה דלעילא, כאילו, של הזוהר, והבנות יותר עמוקות ועדינות של התורה. שכאשר מבינים אותה, אז זה מביא להכרת גדולת אלוהים. מה זה גדולת אלוהים? השלמות העליונה שאין לה סוף. אין סוף לשלמות, בכל תחום. בעומק, ברוחב, ביופי, בטעם, בחוכמה, בגבורה, כל דבר שאנחנו מכירים, אידיאל, אין סופי. אתה רואה, הנה יש פה איזה ניצוץ, משהו יותר ויותר ויותר ויותר, עד שהוא אין סוף. שלמות, אין סוף. אז מה שקורה, שאם האמונה הזאת, אם לא לומדים את התורה העליונה, אז האמונה נפגמת, ואז היא לא נותנת את הפרי הטוב שהיא צריכה לתת, שהיינו, לרומם את הנשמות. בגלוי משפלותה, זאת אומרת, איך אדם יודע שלימוד האמונה שלו ושהעולם האמוני שלו הוא מקורי והוא אותנטי והוא ישראלי אמיתי, איך נדע? תראה בתוצאה, אם זה מרומם אותך ואת החיים שלך, את האישיות שלך, את השאיפות שלך, ומי שאתה ומה שאתה, סימן שאתה מכוון, ואם לא, אז לא. לא, צריך לדעת. או בשפה אחרת, שאתה קורא ספר על אמונה, או ספר שמדבר אמונה, או שכותבים אותו מאמינים. אם אתה קורא את הספר ואתה מרגיש מחובץ יותר, ומושפל יותר, ומדוכא יותר, והסימן היא, זה לא מכוון אליך. או שמחבר הספר לא, או לא נשמה שמתאימה לנשמה שלך, או שהוא לא, אם לא ברמה מספיק מפותחת, שהוא עצמו לא חושב, או כל מיני סיבות יכולות להיות. בדור אחר, שייך לדור אחר, שייך שפה אחרת, לא, אתה לא מבין אותו נכון, יכול להיות הרבה דברים. מה שבטוח, שהקונטקט הזה לא מוצלח. זה לא זה, זה לא הסיפור. כאילו, אי אפשר להגיד כן, כן, זה האמונה ולא אכפת לי, לא, זה לא עובד ככה. נסמדתי לכם פעם, הייתי ברמת השרון באיזה בית כנסת, ועלה איזשהו דרשן לדרוש. לא יודע, בשבת אפילו. בין שחית למוסף, ואני שמעתי 5 דקות, צללו אוזניי. אני ממש הסתמררתי שאתה רואה יודעים, מבחינה חיצונית, עם זה ארוך, עם חליפה ארוכה וזקן ארוך והכל, וכאילו כל התלבשת הרבנית, וכאילו הנה הרב לדבר. אבל התוכן היה כל כך פשוט, לא יודע לנסה להגיד מילים חריפות, אבל קשה, קשה, קשה לשמוע. אני אמרתי לעצמי, אם לא הייתי מכיר את עולם היהדות מראש, הייתי בורח משם. עכשיו אני אומר, אז מי של אז, עכשיו, יכול להיות גם שיש אנשים שמתאים להם הפשטות של הפשטות, זה היה קיצוני, זה אפילו הפשטות, זה היה סוג של בערות, לא יודע איך לקרוא לזה, משהו יותר מדי נמוך, אני
אפשר, אפשר להבין גם דברים שלא מספיק מפותחים, אפשר לראות, זה לא מספיק מפותח, אבל זה טוב, זה מתאים גם לאנשים לא מפותחים. יש, יש דברים כאלה, או, או סוג של אנשים אחר שהוא לא, הוא כזה. זה בטוח סיפרתי לכם, יצחק בן אברהם ואולי את יצחק, זה סיפרתי לכם. אז זה הדוגמה, אתה בא עם רעיונות עמוקים, זה לא מתאים לכל אחד, דווקא יש אנשים שדווקא הדברים יותר פשוטים ויותר נקודתיים, יותר מדברים עליהם, יצחקים לדעת לדבר בשפה הזאת ולהכיר את העולמות האלה. חשובים, גם לנו הם חשובים. זה בסדר, אבל לפעמים זה קיצוני, וגם צריך לזכור שלדור, לאנשים, כשאתה מדבר על דור, אז זה כולל בתוכו אנשים מפותחים, משוכללים. אתה מדבר על אנשים שעוסקים בחוכמות, אנשים ששורים לאקדמיה, אנשים, בכלל אנשים שהם ברמה גבוהה, אישיותית גבוהה ותודעתית גבוהה. אז יהיה להם מאוד מאוד קשה לקבל את האמירות הרוחניות האלה, ו... ויש קונטרסט, יש ניגוד. ולכן האמונה נפגמת. או שלכן חלופין, כן מאמצים אותה, כי היא נושאת בתוכה גרעין שהוא אמיתי. עדיף מאשר איזה כפירה, אבל הגרעין הזה, הגרעין אמיתי, אבל לבושים הם לא מתוקנים. ואז זה יוצר איזשהו סכסוך, איזשהו עימות, או הפוך, או איזשהו דווקא ירידה מסוימת בהקשרים אחרים. אבל יכול להיות עוד דבר כזה, הוא בשביל הגרעין השורשי הקדוש, אז אתה מוכן לשלם מחירים כאלה. אז זה מה שקורה, אז מה שקורה, היא לא נותנת את הפרי הטוב שהיא צריכה לתת, אינה מרוממת הנשמות בגלוי משפלותם, ואז בוזיה ומחלליה של אותה אמונה מתרבים. אבל אמונת ישראל נעוצה היא באין סוף, שהוא למעלה מכל תוכן של אמונה, ומתוך כך נחשבת באמת אמונת ישראל לאידיאל של האמונה, לא לאמונה עצמה, לאידיאל של האמונה ואמונת העתיד, יהיה אשר יהיה. העתיד הגבוה בעין ארוך מתוכן של אמונה בהווה. כלומר, כל מה שאתה קולט היום בעולם האמוני, בעתיד האמונה תתפלל ושכליח, והקליטה שלך תעלה עוד ועוד של האדם, הרבה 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 יותר. היום כשאתה מדבר על העולם, יש לך המון המון ידע, דברים שלא עדו פעם. יש הרבה מרחבים כאלה. יש עתיד, שנגיע לקרבת אלוקים עוד יותר משוכלת, עוד יותר משוכללת, עמוקה. זה נקרא האידיאל של האמונה, העתיד של האמונה. יש אמונה טובה, מה שאתה מסוגל לקלוט היום. תחשבו על זה, קחו ילדים, קחו נערים. ילדים בני 10, בני 15, לא, הם מתפללים לאלוקים, נכון? תשאל אותו, מה זה אלוקים? בוא אגיד לך. ויש הבדל גדול בין ילד בין 10 ל-20, ל-50, ויש אדם מפותח, אדם ש... עכשיו, תמיד יש את הנטייה חיצונית, אבל כשאדם כל אדם מפותח יותר, זה משהו אחר, זה יותר גבוה, יותר פנימי. אז ל... אז איך נקרא לאמונה שתהיה לך, שאתה בגיל 15, לאמונה שתהיה לך בגיל 30? איך נקרא לה היום בגיל 15? ראי אשר יהיה. בעתיד, האמונה תגדל ותתעמק יותר. לא רוצה להגיד שגדל תבין, אבל אולי תאמין, תאמין יותר. כי בשורש האמונה נמצאת בילדות, בטבעיות שלה, אבל אחר כך עם התודעה צריך לפתח. אז בעצם אומר רב, יש את העולם הפנימי של האמונה, את האידיאל של האמונה שעליו, שהוא בכלל לא בדיון, או מעבר לדיון, או משהו בתפיסה הכי פנימית של האדם. האידיאל של האמונה, אמונת העתיד, הגבוה בעין ארוך מתוכן של אמונה בהווה. הרבה מדרגות במורד יורדו הציור הרוחני, עד כדי להיקרות לשם אמונת ישראל, בעצם בתור אמונה משהו, בתור האידיאל האמוני. זאת אומרת, האמונת ישראל זה בעצם הלבוש, מה שקוראים, שלמד ספר אמונה, ולמדבר על זה, זה הלבוש של אותה אמונה העליונה ונשגבה, שאין לה שם ואין לה תואר, היא משהו שהוא הרבה יותר פנימי לזה, כמו שהוא כתב, הניצוץ, נוכל את ההתחלה שם, הוא כתב שם. קרא אמונה בגדולת שלימות אין סוף, שכל מה שהוא נכנס בתוך הלב, זה ניצוץ, בטל לגמרי, למה שאוהב משואר, מה שאוהב משואר, אין אוהב בזלות משהו באמת. כן, אז זה האידיאל, אז הוא אומר, האמונה עצמה חל הפגם של הכפירה, כי האמונה היא לבוש, היא הופעה של משהו שמעבר לה. זה מעבר לה, זה האידיאל של האמונה, אבל אחרי זה מתלבש, אז בלבוש יכול לקחו פגם של כפירה, לכפור בלבוש, לכפור בזה. אבל גם חל הפגם של עבודה זרה, כי זה מוגשם. שני צדים, ולכן זה גם זה מול זה, זה תעודת זה. אבל... באידיאל האמוני, אין פגם הכפירה מגיע כלל, הוא למעלה ממושג הכפירה, כשם שהוא למעלה ממושג אמונה. אתה דבר על המושג אמונה, כמו שדיברנו על יש ואין, המושג של יש, המושג של אין, כל המושגים האלה, הם מושגים שהם מתוך עולם הגדרות וציור ואיזשהו דמיון, אתה אומר כן, אתה אומר לא.
האמונה עצמה היא הרבה יותר פנימית משם, היא משהו במציאות הכי פנימית שלה. ולכן, האידיאל האמוני, מה שנקרא, האמונה בגדלותה ובפנימיותה, היא יותר נשגבה מאשר הלבושים ואיך זה מופיע, או אפילו מה שאתה קולט. ולכן, במה שאתה קולט, יכול להיות תפירה. אתה יכול להגיד, כן קלטתי, לא קלטתי, או כן קלטתי, או לא קלט. יש פה, למה? כי יש סוג של הגבלה. כל סוג של הגבלה, יש בו אלמנט של ירידה, של הגשמה. ממילא, יש בו גם אלמנט של כפירה, כפירה באותה הגבלה, באותה הגשמה. וככל שאתה מצליח לזהות בתוך ההופעה, את משהו שמעבר להופעה, זה מזוכח. זה הרבה יותר מזה, זה מעבר לזה. זה משהו נשגב ונעלה, מעבר. אתם מבינים אותי? בכל אופן, עברנו בינתיים. הכפירה אין לה אידיאל אמיתי, אל אחר הסתרה סולה ויתפרין, מהזוהר, אל אחר הוא כמו סריס, אין לו פירות. למה? כי הוא איש ואותו, אין לנו נותנים יומה. אתם זוכרים שהמושג כפירה בעומקו, במובן של אין כלום, אין כלום, זה אין שום פירות, אין כלום. אין כלום. אז מה תגיד? יש לכפירה זכות קיום הרעי, למה? כדי להתמודד, וכדי לזכך את המגבלה של האמונה, את הגבולות, את ההגשמה של האמונה, נכון? אז האם הוא עושה פירות? הוא לא עושה מצד עצמו. כל עניינו זה רק להתמודד מול ההגשמה של מה? של האמונה, שהיא האור, היא החיים. אז גם שאתה פועל ככפירה, אתה לא פועל ואתה מביא חיים בעצמך, אלא מה אתה עושה? אתה מאפשר לאמונה התאורה להתגלות ולא להתגשם ולהתאבן וליפול לקליפת עבוד עזרה. אז לכן, האידיאל, המושג העמוק של הכפירה, אין דבר, אין הכי, הסתרבס לא מתפירים. הייאוש והאתו אין עדים מאומה. ועל כן אין מקום לאידיאל הפוך מהאידיאל של האמונה. יש מקום לכפירה מול אמונה. אבל אין מקום לאידיאל מהותי של כפירה מצד עצמו, כמו האמונה. אין דבר כזה. אין מושג כזה. וזה הרב מקביל את זה, נראה את זה בין 49 שערים לשער ה-50. לשער ה-49 שערים. בינה, את נומנה בין שער ה-50 שהוא מעל השערים. אין לו בן זוג, הוא פנימי לכל. אז הוא אומר, האידיאל של האמונה זה שער ה-50. זה כאילו המהות הפנימית שהיא המציאות, היא המציאות הפנימית. זה מתלבש בציור, בהגדרה, בהבנה, בדמיון, בהופעות. אז זה, על זה אפשר להתווכח, זה הכפירה מתווכחת, כי מבקחת על ההגשמה. כשאתה אומר כן, היא אומרת, אין. כשאתה אומר כן, אתה כבר אמרת המילה, כבר ידעת איזה הגדרה, כבר ציירת איזשהו ציור. כבר נתת ביטוי כלשהו לאותה הופעה שהיא מעבר לביטוי. אז מול ההופעה הזאת שאמרת, תבוא כבר ותגיד לא אמרת, שמה זה לא אמרתי, היא לא יכולה לדבר על המהות, היא יכולה לדבר על ההופעות, על הלבושים. וזה תפקיד שלך לזכח אותה. ולכן אין לה משהו מהותי של עצמה. היא חלק מעולם האמונה הכללי, ויש לה תפקיד בפיתוח האמונה. זה הניצוץ הקדוש שלה, אבל לא כשלעצמה, זה לא אידיאל כפירתי. זה רק פעולת כפירה מול פעולת אמונה. בסדר, ברור ההבחנה. ועל כן אין מקום לאידיאל הפוך מהאידיאל של אמונה, אף על פי שיש עניין של היפוך והקבלה לעומת גוף האמונה. ולזה הרב קורא לאידיאל האמוני שער ה-50. האידיאל שער ה-50, האידיאל האמוני, שגם אצל משה היה לאידיאל, כתוב שלא ניתן למשה, אפילו למשה לא ניתן שער ה-50, רק באמת השאלה מה, כי אי אפשר להוביל זה לפה, לא יראה נדב החי. אתה כאילו קולט משהו שהוא מעבר, השערה, אתה משאר בליבו, שבמהות שלה זה משהו שהוא קשור לעולמות יותר נסתרים ונעלמים. האידיאל האמוני שגם אצל משה אל אידיאל שלא ניתן לו, איננו במציאות בקליפה. והשפעתו של שער ה-50 הזה, של אידיאל האמונה, נותנת היא חיים עליונים לכל השערים כולה ומכניעה את קליפת הכפירה, חסרת האידיאל לפני קדושת האמונה הקשורה באידיאל נצחי, כי עמך מקור חיים. אומר הרב, שער ה-50, שזה גילוי הפנימיות של האמונה, שאתה מגלה את זה ואתה מבין שגם הכפירה זה חלק מהסיפור, שזה כל המאמר הזה, אז יוצא ששער ה-50 כאילו, הוא מביא אור וחיים לכל השערים, וגם לכפירה מסביר את זכויות הקיום הרעי שלה, והגיעים הופכת להיות חלק ממנה. אז לכן היא בכלל עומדת מולו, הוא פנימי לה, הוא עמוק לה. לכן היא מקניעה את קליפת יחס הדיאל, אני מתנגד כשאת אמונה הקשורה בדיאל נצחי, כי אם חם לכל חיים הוא חיים. שאלת שתי שאלות שונות לגמרי. שאלה אחת שאלת איך אפשר להבין, שאלה אחת. שאלה שאלה אפשר להיפגש, שאלה שנייה. שאלה ראשונה אי אפשר להבין, התשובה היא לא. זה הרבה שפה של הרב שרקי, נכון, אתה צודק, אי אפשר להבין. והתשובה לשאלה השנייה היא, בגלל זה, זה האמונה, כלומר, ולכן זאת. והתשובה לשאלה השנייה היא, שזה משהו באינטואיציות הפנימיות שלה. זה לא דבר,
אני אתן לך את זה מזווית אחרת, מזווית ההפוכה של הדבר. אם באים ואומרים לך על משהו, זה אלוקים. זה אלוקים. אפילו ערכים, החסד זה אלוקים. התארה זה אלוקים, אהבה זה אלוקים. האם אין משהו בצלך שמתמרד ואומר, זה אלוקים, זה הכל? מה, זה לא יותר מזה, זה לא, זה רק אהבה ולא חסד, זה רק אהבה ולא גבורה. והאהבה שאמרת, זה רק מה שאמרת, זה לא הרבה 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 יותר מזה, זה הכל? זהו, סתמת את המעיין? מה תגיד? מה פתאום? הרבה מעבר לזה, רגע. ואחרי שתגיד גם מעבר, ושם סכנת את המעיין, בשלב ההוא? הוא תגיד, לא, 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 אין יותר מעבר. אז מה? זה המעבר שדיברנו עליו. יש לך רצון שיהיה מעבר, לא אני מבטא, זה נמצא אצלך. אתה מתפלל למי שברא את העולם ומחיה אותו ומזכך אותו ומבטא אותו במצרים ומשגיח עלינו ומתאים לנו ואוהב אותנו ורוצה לנו וכל מה שאמרתי עוד הרבה הרבה מעבר לכל מה שאמרתי עד עכשיו. אבל לא אמרתי, אמרתי מי זה? שאמרתי המון המון הופעות. המון המון הופעות. מחיה אותנו ואוהב אותנו ומבטא אותו במצרים ומשגיח עלינו ומבטא אותו ניסים ונענה לתפילתנו ואומר לכל השגה שלו, כל כך עמוק ומלא ומקיף ומהיר שאי אפשר להבין אותו, הרבה מעבר לזה. הרבה יותר מלא ועמוק ועשיר, שיהיה לו בשום השגה בכל הגודל האינסופי הזה. עושים לב שאני כל הזמן שקיורים, אני הרבה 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 חיוב, עד שהוא כל כך גדול, עד שכבר השלילה באה, לא לרוקן את החיוב, אלא לרוקן את הגבלה של החיוב. אתה מרוקן את החיוב, אז מה עשית? עוד מעט דבר על זה, השארת את הכל שמם ורק. כי אתה לא יכול לחיות בכלום. אז אין כלום, אז אין כלום. זה פילוסופים עקרים. זה לא עובד. אלא מלא מלא יש, גדול ועציל ועצום ואדיר, והוא אינסופי אינסוף, שלמות אינסוף. עד שאני אפשר להסיק אותו מרוב אינסופיות וגודל ורוממות, ואני יודע שכל מה שאני קולה את זה עוד יותר. יפה. הוא הרעי במובן הזה שקודם כל הכפירה כשלעצמה, כמו שאנחנו מתארים אותה עכשיו, היא לא כפירה, היא אמונה. שכמו בתיאור שאנחנו מתארים, לא, שם כפירה לא נופל עליה באופן הקליפתי, אלא באופן המזוכח ונעלה, ואז זה מובנה. החידוש הוא שגם שזה נופל לקליפה של הכפירה, שהיא כאילו כופרת בכל, כמעט שלא יכולה לכפור במציאות, אז היא כופרת בלבושים. ואז זה התפקיד שלה, זה מול עבודה זרה. שלא קולטת את האלוהות, אלא את הלבושים, קולטת את האלוקות בלבושים שלה, ולא בפנימיות שלה, או במעבר שלה, מולה עומדת הכפירה הקליפתית. זכות הקיום הגאי לכפירה הקליפתית, מול קליפת העבודה זרה. לכפירה במושגה הנעלה, זה לא זכות קיום הרי, זה חלק מהעולם האמוני. כמו האמונה. זה כשהיא מזוכחת, כשהיא כבר בעלתה, לא כשהיא בנפילתה. הרב אומר, כשאתה רואה דור שיש בו המון קליפות של כפירה, מה זה בעצם אומר? כפירה בקליפתה, שצריך המון המון זיכוך בהופעת האמונה. זה לפי המודל הראשון שדיברנו עליו. יש מודל ההתפתחות, המודל השני, עכשיו המודל השלישי. למראה זה הזורי האות מואלה, כן. כל התהליך הזה, כאילו הכפירה, אם זה למה צריך לבחור בין השניים? יש או במובן של ו, יש ו, אתה אומר, או, גם וגם, זה א' וב' וג' וד' ועוד הרבה יותר. למראה זה הזורי האורות, עכשיו תראו את המשל השלישי. למראה זה הזורי האורות כמו אלה, חושבים שהאמונה נופלת, שהעולם מתהפך, ובאמת, רק, אני מוסיף את המילה, רק הצללים נדים וזזים, בורחים ומסתלקים לפנות מקום לאור. זאת אומרת, יש זעזועי אורות, עכשיו זה משל חדש, זה כמו אורות שזזים. אבל לא רק זזים, אני מבין פה, זה גם מתרבים. מתרבים אורות, הם מופיעים עוד אורות, מתגשמים אורות. אז מה קורה שמתרבים האורות? הם מופיעים או נופיעים עוד יותר, או זזים במקום המעליון ויורדים למטה. אז מה קורה? גם הצללים של האורות, לכל אור יש צל, נכון? הצל הולך בעקבות האור. שהאור עולה, אז נכון, אז כאילו, בא האור, אז גם הצל. הצל זז גם כן. אז מופיע עוד אור של אמונה, ועוד אור של קדושה, והולך מופיע עוד, אז כבר הקליפה כבר לא מסוגלת, נכון? כבר הכלים הקודמים כבר לא יכולים לקלוט את האור הזה, והם צריכים כלים חדשים. עכשיו, תדייקו, כלים. עכשיו, כלים יכולים להפוך לקליפות,
אם אתה חושב שהכלים זה זה. ואם אדם עובד לשמות השם או לספירות, זה גם עובדה זרה בדקות. זה הופעות המורה, אבל זה המורה מתגלה בספירות. אמרנו לבושין דמלכה, עברין דמלכה, זה הופעות, אבל הוא מעבר לזה. ומי שחושב שלבושין דמלכה הופעות כמו ספירות, כמו שמות, זה אלוקים בעצמו, זה גם עובדה זרה, אלילות רוחנית. אז לא כל שקשה לדבר על מושגים של גויים, כל מיני, ודאי כמו שאמרתי, ראת העונש, זקן שמחלק סוכריות או נותן מכות עם הזה, אז ודאי שזה עוד יותר חריף ובוטה, כן? או אפילו פילוסופי כזה, שהוא כזה צינור של אור, פילוסופי, אני חושב שהם מבינים, אז זה צינור של אור, נכון? צינור גדול, שכל מה מאיר וכל מה רוצה להטיב, אוקיי, זה קצת, וככה זה, זה אלוקים, זה אלוקים. זה צינור של אור, חסר, מין כזה, חסר כלום, רק צינור. האם הדמיון של צינור של אור הוא לא דמיון? הוא לא הגשמה. ולא רק שהוא הגשמה, הוא גם מסלק מאלוקים כל רצון, כי זה רק אור. מין ברז כזה שממשיך ל... אלוקים מתגלה לנו כי הוא רוצה, כי אכפתי, כי אוהב, כי מעניש, כי כועס, אבל כמו במובן הזה שמתקן ומועיל ומקדים את העולם לידי טוב, וכי משגיח, ממש לא, לא איזה צינור של אור שפתח את הברז, זה סגור את הברז. יש כאלה שאומרים שאלוקים הוא לא מישהו, הוא משהו. הוא זה מישות, הוא לא מישהו, הוא לא איזה אישיות. נכון, ברור שהוא לא, גם לא מישהו, הוא לא משהו, הוא מעבר לכל אלה, והוא מתגלה בהרבה צורות. אבל לא, לא, הוא מתגלה בפירוש בצורה של מישהו גם. אבל לא נגביל אותו בזה, חלילה. אלא, אבל הוא מתגלה באופן הזה, ודאי שכן. זה פשוט. אני מתפלמס פה קצת, אני לא יודע אם אתם מבינים את הפרמוסים שלי. כן. כן, טוב, זה כבר כל השיעור למדנו, כן. אבל למה הפתרון הזה? למה לא הפתרון שכן, הספירה היא משהו רע? כן, רע. רבי יעקב, זה נכון, זה סוף השיעור. זה סוף המאמר, זה כבר... זה למה התשובה הזאת. כן, כן, מה שאלת השאלה, אבל שהיא דורשת... אני אנסה לעשות סיכום, מתוך הסיכום מה שזה, כן, אנחנו בסוף, עכשיו זה... סוף הסדר. אז אנחנו נעשה סיכום. בתוך זה יהיה גם חלק מהדברים. למראה זה הזוהי אורות כמו אלה חושבים שאמונה נופלת, שהעולם מתהפך, ובאמת הצללים נעים, נדים וזזים. ושמה זה נעים? בורחים ומסתלקים לפנות מקום לאור. הצל בורח עם בני האור, זה מה שקורה פה. צל האמונה, רק השלכה של האמונה, שנחשב בטעות כאמונה, ברגע שמתגבד רבי האור הוא בורח עם בני האמונה. הכרח הוא, זה מוכרח, כדי לשוב לביצרון של האמונה, שתשוב לתחייה בתוך כל נשמה. כיוון שהאמונה צריכה לשוב ולחיות הנשמות, ולהעיר אותם ולרומם אותם. זה לא איזה מין מצווה מבחוץ, תאמין וזהו, לא משנה מה קורה לך, תאמין, בום. יהיה לך רע, יהיה לך טוב, האם זה יפך אותך, זה ידקה אותך, זה לא מעניין, זה מעניין. זה מעניין, כי זה הסוד שלה, זה הסיפור שלה. זה לא, אני לא אומר שזה טועל, דיברנו על להיות מאושר, דיברנו על זה באחד השיעורים. זה טבעה, זה דרכה, ואם זה לא, זה טעית בכתובת. חום זה שכתוב בתורה בפירוש, זה טוב לך כל הימים, לך אותך כיום הזה, דרשוני ויוחיו, כי הוא חייך, באורך ימיך, הוא חייך באורך ימיך. ככל שאתה מרבה תורה, מרבה אלוקות, מרבה חיים, נכון? כי הוא חייך. ואם אתה מרבה את חיים, אז זה לא חייך, זה הפוך מחייך. הכרח הוא כדי לשוב לביצרון, לעוצמה של האמונה, שתשוב לתחייה בתוך כל נשמה, להתעורר התעוררות חזקה, לרמת דעת אלוקים בכל רוחבה ועומקה, להתעסק באורחות השכל היותר גנוז, שבו עולים למעלה מכל הגדרה. זאת אומרת, כדי שהאמונה תופיע בתארתה ובעוצמתה, כדי שהאורות הגדולים החדשים יופיעו עוד בעוצמה, אז הצללים וכל ההגבלות על האמונה, וכל התפיסות הנמוכות של האמונה, חייבות ליפול כדי לפנות מקום לאור הגדול להופיע. כאשר הן נופלות, אז זה נראה כאילו אמונה נפלה, לא נפלה, זה רק הצללים של האור זזים. תראו את המשל החדש. אני אשתמש גם במשל הקודם. ובשביל, אומר הרב, ובטוח שלא יהיה פתרון לצללים האלה, כי הכמיהה שלך לאמונה שלנו, של הדור שלנו, של האנשים, של הנשמות לאמונה, לא תבוא לציפוקה. אם לא נרבה דעת מדעת אלוקים, עמוקה, מפנימיות התורה, מהמדרשים, מהאגדה, מהזוהר, עוד ועוד פנימיות התורה, וזה ייתן לנו את המענה לבנות כלים חדשים לאורות החדשים שבהם.
להתעסק באורחות השכל היותר גנוז, שבו עולים למעלה מכל הגדרה. עכשיו, ברור שבשכל היותר גנוז, אנחנו גם נצטרך, זה שנהיה כלים יותר חדשים, זה לא שנהפוך את הכלים עוד פעם לעבודה זרה, ממש לא. הכלים יהיו הכלים לאורות הפנימיים שהם הרבה מעבר לכלים. המעבר בין דרגה לדרגה, כולל בתוכו סוג של כפירה, שבעצם כופר בלבוש ובהגשמה, פותח לדרגות הרבה יותר חדשות, ובעיקר פותח לך את השערים למעבר, לקלוט שזה, שבעצם הסיפור הוא הרבה יותר פנימי מכל מה שתגיד. הרבה אלוקים יותר גדול ונשגר יותר מכל מצווה, מכל פתגם, מכל אמירה, מכל קליטה שלנו, הרבה הרבה יותר פנימי מזה. הוא מתגלה מזה, אבל הוא הרבה יותר פנימי מזה. אומר הרב, כי כשם שאיוולת וחולשה, להשיח דת ולסגור עין מהגלוי, מהיופי והעוז שבחי המציאות המוחשית, כמו שלברוח מהעולם, מהיופי שלו, מהעוצמה שלו, מהחוכמה שבו, זה איוולת וחולשה, זה לא אמירה תורנית רוחנית, זה צדקות גדולה, זה לא צדקות גדולה, זה חולשה, חולשה אמונית. אתה לא מסוגל לסכה על החיים ולראות איך כולם מבטאים את אור השם וכבודו, אז אתה בורח, זה לא גדלות. זה איוולת וחולשה. כך טיפשותי לנער את השכל מנתי אל הנסתר שמרקיע הנשמה. גם מצד השני, שאתה חי אך ורק את עולם המוחשי, המדעי, החיצוני, זה כל מה שאתה רואה. נו מה, אתה באמת רוצה להגיד שהכל זה השטח הגלוי, זה כמו סכה על בן אדם, להגיד מה שאני רואה זה הבן אדם. זה הבן אדם מה שאתה רואה. אין נשמה, אין פנימיות, אין רגשות, אין היסטוריה, אין עתיד. זה מה שאתה רואה, נו באמת. זה השטחה של החיים. אז אי אפשר לנער את השכל מנתי אל הנסתר שבמקיע הנשמה, שאי אפשר למלא זה להכיר כל נשגב, כל מה שהוא למעלה בחיים, ובהוויה מהחושים המטומטמים שלנו, מה זה מטומטמים? סתומים, אטומים, חתומים, מה כבר החושים רואים? רק את החוץ של המציאות, זה מה שאתה רואה, זה הכל, מה זה זה? אתה מכיר את הסיפור המפורסם עם השכל של המורה, זה הדוגמה, אז כנראה לה, אין דבר שאתה רואה לא קיים, אוקיי, אז המורה אין שכל, הוא לא קיים, זה טוב לה, איפה השכל של המורה, אבל דורים אותו, אז אין שכל המורה. זה ילגול של סיפור והרבה צורות. כל משהו למעלה בחיים היה מהחושים המטומטמים שלנו, הסגורים, האטומים, שנאטמו מרוב טומאה וצרה בגלות, ובטומאות וריחוק מאור אלוקים, אז אתה לא רואה כבר דברים מעבר. אם אתה משך חוש רוחני מפותח, אתה אומר שם, אז זה ברור. ודווקא בזה, שזה אנחנו פה, שזה אתה פה, לעורר, הנה תראה בדיוק. ודווקא בזה מתמלאת הנשמה, מתמלאת הנשמה חיים מלאים בדעת ובכישרון. על ידי מעמיקים כאלה, אומר דווקא צריך אנשים. יש להם את הכישרון הרוחני ואת הרצון ואת הכמיהה לפתח וללמוד ולהעמיק את דעת אלוקים הזאת. וללמוד עוד פנימיות התורה ולהיות מקובל במובן הכי רחב של המושג הזה, לא רק החיצר של המושג, אלא הרחב של המושג. על ידי מעמיקים כאלה מתמלא העולם אורה וטל תחייה. מעורר נרדמים ומחיימת עם הטל של התחייה הזה שהוא מגיע, מהתפוסות היותר עמוקות של התורה, מעורר נרדמים. אנשים שכבר נרדמו, כבר כל עולם היהדות היה כבר אדיש להם, בסדר, מדברים עוד פעם, לכל הדברים, זה חבי עונש, ודברים, וחזרנו. אתם מכירים את זה, שווים לשיעור וטוב, והם חוזרים על עצמם, זה כבר נרדם. פתאום יש חידוש, אני כמנבא תורה, אני יכול להגיד לכם את זה בצורה מאוד ברורה, שכאשר מישהו מחדש חידוש רציני, יש איזה סיסמוגרף לאנשים, טק, נפתח האוזן. אם הם בריח אל החידוש, ואם הוא חוזר על הישנות, אז בסדר, אבל יש גם איזה משהו באוזן שנסגר. אני לא מסתכל כזה נכון וטוב, אבל ככה. הוציא יודע, חוזר, אז כבר שאתה מחדש חידושי האמת, והפותח שם, וואו. וזה גם כלומד, לא רק כמלמד, גם כלומד. שמע, איזה חידוש משמעותי עמוק, נוגע בלב, ופותח שעת, וואו, כאילו, יש התעוררות, הכל מתעורר. החושים מתעוררים, התודעה מתעוררת, הרגש מתעורר. נכון, זה משהו מתעורר לך. מעורר נרדמים. והם מחיים מתים, החיות מתעוררת, הרצון, השאיפות, כל הרוח מתעוררת. ואנחנו צריכים בדור שלנו להחיות נרדמים, צריך לפתוח צינורות כאלה. הצדיקים היותר מעולים, הגיבורים והחכמים היותר שלמים בדעת אלוהים שבבני האדם, התחזקו מאוד להגביר את שוקת חקר גדולת השם בכל הדרכים, השכליים והמוסריים. אומר הרב, קורא פה קריאה ענקית לצדיקי ישראל, לחכמי ישראל, לבני הישיבות, לבני התורה, שלצד הלימודים הנגלים. בהלכות, ובתנך, ובעיון, לפתוח שערים לפנימיות התורה, ולשיעורי אמונה, ולהגדה, ולמוסר, ולפתוח שערים, ולפתח שערים, ולרומם אנשים, ולהעיר, ולרומם, זה מה שאומר, לפתוח את השינורות. ומי שמוכשר לזה בכלל, הרב צועק, תתעמק בזה. הצדיקים היותר מעולים, היותר שלמים, אל תחשוב שמי שלומד אמונה והגדה, הוא לא מספיק גדול, הוא לא מספיק תמיד חכם. הוא לא מספיק עושה בדברים החשובים, הוא לא... נכון, יש כאלה שחושבים ככה. הרב אומר, ממש לא.
הצדיקים היותר מולים, זה יותר שלם ממידת אלוקים. טוב, יש לו ראייה מפורשת, נכון? מה אומר מסכת סוכה? דבר גדול, מעשה מרכבה. דבר קטן, אבל דבר מרבה. זה מפורש, נכון? זה לא מסתדר עם ההשקפה החרדית הקלאסית, נכון? אבל לפי כן זה כתוב בגמרא. עכשיו כמובן, נגידו לך, את הריטב"א שם, וזה, אנחנו מכירים, זה נתנו ברע, נתנו ברמבה. מה פתאום? הם רק כשהם בסופר, אתה מדבר איתה, ופוגש אותה, ואתה רואה הרבה דברים. יש גם כאלה, אבל יש הרבה לא כאלה. כלומר, כשהייתי בצבא, נפגשתי המון, גם בגרעינים, גם בזה, אתה פוגש הרבה אנשים. דווקא יש הרבה אנשים, שאפילו כאילו בינונים, לא מאוד מאוד מעמיקים, כאילו ממש, אנשים חכמים, שואלים שאלות, ואכפת להם, מתעניינים, ומנסים להבין. עכשיו, לא כולם, עכשיו, יש הרבה כאלה. ויש גם בתוכם יחידי סגולה שהם עוד יותר מעמיקים ומחפשים עוד יותר פנימיות ועומק ואפילו בינוני ומה זה לא... יש גם כאלה, יש דרגות. אז צריך לפתוח את הנערות, זה ודאי יענה ויתן מענה ליחידי סגולה מצד השני וגם להרבה דרגות בינוניות שהן לא כזה בינוניות, הן צריכות הרבה עומק. גם בינוניים צריכים הרבה עומק. דברים שאתם, כי כל הזמן הם שומעים כל הזמן דרך הפצת המידע, והתקשורת, והמון המון טענות, המון שאלות, המון, המון חשיבה, הרבה יותר עמוקה מחשיבות של פעם. תחשוב, רק תמונת העולם של היום היא הרבה יותר משוכללת. הרבה יותר מופשטת, דבר על DNA. כל אדם יודע מה זה DNA. אטומים, זה בכלל פסה. זה תפיס, אנרגיה ואור וחומר, המון המון דברים. על עולם כרגע, תפיסות עולם הרבה יותר משוכללות ומפותחות, שאני לא יכול לדבר על זה דברים פשוטים, הוא לא, זה בכלל לא מתכתב איתו. אחרי שם הרבה כאלה. צריך למצוא אותם, צריך לחבר אותם, לקרב אותם, לדבר איתם. עורר אותם. ואם אדם מסוגל עוד יותר לעלות, ולמנות פנימיות עוד, ולפתוח שערים, עוד יותר. אז תשוב האמונה לאיתנה, תלך ותתרומם, ותצא מאפלתה לאור גדול, ותהי למקור חיים לכל הנשמות היותר גבוהות ועדינות שבעולם. כל מי שבא לנשמה גבוהה, עדיין יחלחס לחפש ללמוד יהדות, ללמוד אמונה, ללמוד אמונת ישראל, וינהר, ויפתח, ויואר. כמו שהוא בטבע האמיתי שלה, זה הטבע של האמונה. זה היא, ככה היא, זו זאת עדינה. וממילא ישוב אליה כבודה ויקרה גם בכל השדרות האנושיות כולם. כלומר, כאשר הגדולי הרוח, גדולי הנשמה, האנשים העדינים, העמוקים, יפתחו דרך האנשים מצד השני, שיפתחו את הנערים, יפתחו לשם, איזה אור יהיה. קורא זה גם אומר, נגיד בעולם הקבלה יש הרבה נשמות גדולות שנערות לשם. נשמות ומתפתחות ומעבירות הלאה. יש הרבה, הרבה יותר מה שחושבים. ואז ברגע שהאנשים הגבוהים יהיה להם מענה, זה יעבור הלאה לכל השדרות, היוצרים, הסופרים, אנשי התרבות, אנשי האקדמיה, אנשים, ככל שזה יעבור אליהם, זה ימשיך הלאה. ותהיה מקור חיים לכל הנשמות היותר גבוהות וזאת שבעולם, כמו שהוא בטבע האמיתי שלו, ומילא שוב אליה כבודה ויקרה גם מכל השדרות האנושיות כולן. בישראל, זהו כל עוגן ההצלה של האומה בעת כזאת, להשיב לה את יקר האמונה האלוהית הטהורה, שהיא כל יסוד חייה. נטלת את זה, נטלת לעשות חייה של, של האומה הזאת, אין לה, מה אנחנו עושים פה? כמו שספרת היום בסביב, בלי הדמוקרטיה, בלי היהודים, מה הדמוקרטיה? מה הסיפור? אין פה שום סיפור. מה אתה רוצה? מה אנחנו עושים פה בארץ? אבל דווקא כשהאות מזדעזעים ומכוחם הכלים חושבים להישבר, ואז נראה שהאורות מזדעזעים ומופיעים עוד ועוד ועוד אור, הכלים, מה שנפל, מה שנפל ממש חיצוני נשבר. ואפילו הכלים האותנטיים, מה זה הכלים של האורות? מה זה הכלים של אור אמונת אלוהים? מה הכלים? איך מרבים אור אמונת אלוהים בעולם? איך עושים את זה? מה הכלים? מה הכלים? איך מרבים אור אמונת אלוהים עליון מעל כל? איך מרבים את זה בעולם? תורה ומצוות. פשוט. תפילין וטלית וסוכה ושבת ותורה ופנימיות התורה. והכל ככה, זה הכלים, אין פה... אז מה קורה? מתרבים האורות, והכלים חושבים להישבר, כאילו אנשים מתחילים לחשוב, רגע, אנחנו מתאימים או לא מתאימים להסנא? אנחנו מחפשים משהו יותר גבוה ממה שאנחנו מכירים, וההסברים שאנחנו מכירים. הכלים הם כלים לאורות יותר ממוזרים, וממילא הם לא מתאימים כבר לאורות הגדולים, אז זה כבר לא כזה מתאים. כל התפיסה של, אני לא רוצה להגיד מילים חילוניות, אבל אני רוצה להגיד במילים האלה, הפרקטיקה של הדת, העולם, כאילו אנשים, אפילו המילים אני שמעתי עכשיו, הם סוג של הבנה, הם פרשנות. הם צורת התבוננות על העולם המעשי של העולם האמוני. הם לא רואים בזה כלים לאור, המשכת האור, צינורות חיים. הם רואים בזה פרקטיקה, מעשים, מעשים של דת, כל מיני דברים. תשמע את זה רק, זה חשיבה ושפה
שהיא מותאמת לדרגות הרבות הנמוכות של תורה. זה לא... אז יש כאלה שמחוברים פנימה ומדברים בשפה פנימית בלי להסביר את זה. הם לא יכולים להסביר את זה, אבל מי שמנסה להסביר, אז התרגום שלו יהיה כמו התרגום האקדמי, הקר, היבש, המנותק, המצומצם הזה. אז הכלים חשבים להישבר, כי כלים כאלה בשפה כזאת, זה כאילו, אז לא, אולי לא. אז אולי לא צריך. אולי בכלל נלך לאמונה נשגבת, תאורה, אותנטית, אישית, ללא קשר לשום דבר. זה בין הנצרות במובנים רבים. שאומרים, בוא נתעסק במעשים, אנחנו מדברים אלוקים, אלוקים אישי. אני מאמין במובנים רבים, מה אכפת אלוקים עכשיו ההלכה, זה, אני הטואלט, הכל מיני, אני והוא. אני כן מאמין, אני והוא. כל מיני דברים כאלה. אז הוא אומר ככה, כאשר או מזעזים, נו כולם הכלים חושבים להישבר, צריך אימוץ אדיר להודיע, שאומנם, עכשיו הוא אומר פה שתי צדים הפוכים, צד אחד, שאומנם, אין האותיות, התיבות, העובדות, גופן של אורות, אבל כלים הם, איברים של גבייה חיה, הנושאת בתוכה את הוד הנשמה. אז זה נכון שאתם לא גופן של אורות, הכלים המצוות זה לא גוף אורות, הם כלים לאורות, העליונים, הנשגבים, אור השם שהוא מעבר לכל. אז מצד אחד, אל תגיד שהכלים זה האורות, שזה האור האלוהי העליון, זה לא אור, זה כלים. אבל מצד שני, מה תגיד? אתם אז בלי כלים. אז אני רק עם האור אלוקי, ככה כמו שהוא. זאת אומרת, אפשר להיפגש עם אלוקים ככה? יש דרך כל שהיא להיפגש עם אלוקים ככה? עם המעבר? איך תיפגש עם המעבר? אז יש את כל הכלים, וכל הברכות, הכל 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 מופיע דרך זה. שאתה לומד תורה, ואתה לומד סוגיה, ואתה מחבר עכשיו לאין סוף ברוך הוא, ואתה מדבק אליו, ואוהב אותו בדרך הקושיות, והתירוצים, וההסברים, ועולם האמוני, הכל הכל, אתה עושה מצווה, אתה גומל חסדים. אתה עכשיו גומל חסד, ואתה דרך החסד הזה מתחבר לאור של החסד, העליון, הנשגב שהוא אומר, ולמישהו מעבר אליו, שמתגלה רק בחסד באמת, וכל הדברים, ועכשיו מתגלה בחסד, ואתה עכשיו דבק באור הזה, דבק באלוקים. מה חסד? מאין סוף אתה דבק. יש לימוד, דעת אין סוף, אתה דבק עכשיו, זה ממש קורה עכשיו. אבל במעשה החסד, בטייס, כל שאתה מרגיש לה, ואתה הולך אליו, נחם עליו, מה שאתה עושה. ואוי אוי למי שמסלק מהם גם את הערך של הכלים. זה נכון שהם כלים לאור אינסוף, אבל מי מסלק מהם את הערך של הכלים? אז הוא מסביר. מי שמבאר את הקודש של האותיות, התיבות, המעשים והציורים, גם בתחום שלהם, כלומר, הם לא כלום, אבל זה קודש, זה תורת קודש, זה מצווה של קודש, השקים הזה קודש, האור אלוקים הופיע שם. ככה אלוקים ברא את המציאות, כמו שהחשמל עובר דרך החוט הזה וזהו, תשים חוט אחר, זה לא יעבור. ככה במצוות, ככה עובר החשמל, ככה עובר האור הזה. ככה עובר הקודש, לכן זה קדוש, ככה זה עובר, הקדושה ככה עוברת, אין מה לעשות, אתה לא תרצה, זה עובדה, אני לא רוצה שהחשמל יעבור, רוצה משהו אחר, בסדר, זה ככה, תשים, זה לא יעבור. זה מה שזה עובד, ככה זה עובד. זה הכלים, מזה הם נועדו. אז מי שיגיד שבגלל שהאור אינסופי הוא אינסופי, ואל תגיד על הכלים שמרות והוא צודק, אז לכן נתלך הצד השני? ותגיד שאין כלים, ואין אותיות, ואין תורה, ואין מצוות, ואין זה, ורק אתה והאלוקים. אז אוי אוי, הרב אומר, למי שמסלק מהם גם את הערך של הכלים, מי שמבאר את הקודש של האותיות, התיבות, המעשים והציורים, גם בתחום שלהם, מה יקרה לו? אילם יישאר מבעל האדם באין הגה. אפשר לדבר משהו? אתה לא יכול לדבר? אילם, באין הגה. נדהם, בלא ציור מחשבי, פנימי, ורצוץ כולו, אפס כוח מעשי, אין שום דבר לעשות. כל הציורים שלו, זה לא ציורים באמת, הרי זה, כי מעבר לכל. ואין שום דמיון, ולא ציור, ולא הבנה, ולא מעשים, אז מה נשאר לך? הכלום! הכלום! הכלום הפילוסופי, זה מה שנשאר. אז תראו את זה עכשיו, בלי הכלים, הציורים, התיבות, האותיות, הוא יישאר אילם, אין אפשר לדבר כלום, אין ציור מחשבתי, פנימי, ורצוץ כולו וכוח מעשי, סחוף וזרמים שוממים, המשמים את כולו, את גופשו ונפשו, רוחו ונשמתו. איזה ביטויים. זה כאילו דיבור של... כן, זה דיבור לכל מיני חכמים ופנימיים, אפילו אנשי רוח פנימיים שבאים ואומרים, אני אחד אלוקים, הכל הכל זה הגשמה, הוא לא רוצה שום הגשמה. הוא לא רוצה שום כלים, הוא רוצה לשבל את כל הכלים, רק אלוקים שמעבר לכל, מצוין. אז מה אתה מציע, מה אתה עושה כל היום? אלא מעבר לכל, עכשיו. מעבר לכל, עכשיו מה הנורא, כתמשיך. אז מה קורה? כל כוחות הנפש, הרוח, הנשמה, היצירה, המעשים, הם ריקים, אין לי מה לעשות איתם. במובן הפנימי, הרוחני, אז מה, זה כלום, אז מה נכנס? כל השטויות, או שאתה משועמם, יושב שמם ודוהג באלוקים. אז מה עושים? לא, תרבה תורה, תרבה מצוות, תרבה מעשים טובים, תרבה עוד ועוד ועוד ועוד, כלים, כלים שמבטיחים אתכם עוד ועוד את האור האינסופי, אל תחשוב שזה האור. אז זה כלים לאור האינסופי, עכשיו גם הכלי עצמו זה לא סתם כלי, הוא כלי אלוקי מותר, אבל הוא כלי. אז כי אחרת מה יישאר? אוי אוי, אז לכן מצד אחד ומצד שני. וכאשר מופיע אורות גדולים, אז הכלים צורת ההסברות האמוניות, הקודמות, של המצוות, של המעשים, הן מתחילות להתקטן,
אז אנשים כופרים בהם, בשביל עושים משהו בעבר, אז הם צודקים, אבל הם לא צריכים לעבור לשום כלים, הם צריכים לעבור לתפיסות העמוקות של הכלים. שזה פנימיות התורה, שמסבירה מחדש את עולם המצוות, את עולם התורה, הכל בעומק, הכל בפנימיות. מה שאתה עושה את התפילין, מה קורה בעולמות הפנימיים שאתה עושה את התפילין, איך זה עובד, מה קורה? הרבה יותר פנימי. זוכר פעם הייתי בקורת השרון, אני חושב אחד מפרסם, אני לא יודע, חכה לשמוע. איך קוראים לו? בעלה של עדן הראל. מנשה. עוד אין מנשה. אז ישבנו איתו, אז את הבית כסף חזרתי איתו, סימנתו ביחד. אז בדרך, הוא כזה, אני למדתי על תפילין. איך שהיד שמאל זה מידת הגבורה, ואז מידת החסד, שאתה קושר, אתה בעצם קושר את ה... זה ככה, הוא קורא לי מסבירים, קושר את הגבורה, אתה קושר את הגבורה, לכן והיה קוד אברהם את יצחק. והחסד, או קטע דין, כדי לשמור מקומו, ש... אז זה מה שאני עושה, אני קושר, זה מדהים, מה אני עושה בתפילין? זה לא רק ככה אני קושר את צוות. פה מערכת עצומה של חסד שמשפיע על הדין, מה קורה פה, איזה דברים, זה גם להתלהב. אז זה בדיוק ההבדל. אבל אתה עושה מצווה, ככה אנחנו רוצים, בסדר. אנחנו מאמינים, אנחנו מאמינים, אבל זה מסביר אותה לעומק. מה קורה פה, וואו, אז ללך תפילין זה לא רק לקרוך. ללך תפילין זה פעולה רוחנית כבירה, פנימית, עליונה, יד, בראש, והקשר ביניהם, ואיך זה עובד, מה קורה. עולמות אדירים נפתחים, וואו, אז הכלים מתעלים. עכשיו, האם זה גופם של אור אותו? זה אין סוף ברוך הוא, אבל... בכלים אחרים שנובעים מדעת אלוקים, בניות התורה. רוממו את האמונה, העלו את הרעיון, ואבו גודל לחיים הממשיים של פי ההתלבשות של האורה העליונה בציור המושכל, הלבוש בכוח הדמיון ובאוצר חיי המעשה, עבודת החיים, התורה והמצווה כולה. אז בצד אחד רוממו את האמונה, העלו את הרעיון, רבות הפנימה, ומתוך זה אתם לא מתבהרים מהכלים, אתם לא מאבדים אותם, אלא הפוך. אתם תתנו לאורה העליונה להופיע בלבוש שלה. בציורים, א', בציור המושכל, גם ציור וגם מושכל פנימי, שהוא מתלבש בכוח הדמיון, שיש לו מחיים מעשה, וזה כל זה, כל מה שאתה עושה, כל החיים, יכול לדבק באלוקים, בכל השפע וכל הברכה שאתה מביא לעולם, בכל הדברים. עדיין בעודת החיים של התורה, מצווה כולה. מובן? יפה. עכשיו נעשה סיכום קצרצר. מה זה קצרצר? לפי החמש דקות שלו. אז דיברנו בעצם, איסורים ממרקים, אומר הרב, בעצם שהאיסורים הגדולים של הכפירה, שזה איסורים ענקים, שזה בעצם, שיש אנשים שחושבים ברצינות, שאין כלום. עכשיו, מי שחושב ברצינות שכלום, זה איסורים ענקים. אפילו קצת שאנחנו חושבים כלום, אנחנו מתיסרים. כל שכן מי שככה חי, הוא חי בעולם ריק, עם יאוש, עם תור, אין כלום. אז מה אתה... דיברנו על זה, מה זה כפירה שהיא בחריפות שלה? האדם הוא פצצה, או לא פצצה, הוא תוצר של פצצה. פיצוץ, סתם, יקרוי. זה עיסה של משהו. פיזיקה, כימיה, חשמל, אבל שבצד אחד אתה רואה ארגון מדהים, אבל אתה אומר, זה סתם, זה רק במקרה. תגיד, איך אנשים אדם, איך אנשים מאמינים בזה, זה ממש אמונה. אמונה ש... הכל התופעה המדהימה הזאת, בכל כלי מידה, בכל דבר ששמת היד, זה ציקלופדיה, זה כלום, זה סתם. אוקיי, הכל סתם, וגם מציאות היא סתם, והשמש והירח זה סתם, וזה שכדור הארץ בדיוק זה סתם, הפוטוסינתזה זה סתם. זה שצמח יודע לתרגם אור לחיים, לחיים אורגניים, וזה בונה את כל החיים של המזון, כל השם המזון, והצמח גדל, כי יש לו תאים מיוחדים, עם צבע מיוחד, עם יכולת מיוחדת, לקלוט את האור ולהפוך אותו לחומר אורגני, מאי-אורגני לאורגני. ואחרי זה באים הצמחים ומתפתחים עוד. לוקחים מינרלים, ואחרי זה באים בעלי החיים ואוכלים. בלי זה אין קיום, אין כלום. אין כלום. והכל מדויק, בזמן ובמיקום. סתכל על כל הפלא המטורף הזה, ועל הדם, והנשמה שלו, והרצון שלו, והשאיפות שלו, והכל, הכל, הכל זה כלום. חסר משמעות, כאילו זה נורא לחיות ככה, זה פשוט. לחיות בתור, או בנהנתנות קיצונית, כי אין כלום, אבל אי אפשר ליהנות גם ככה. כשאדם לא מרגיש שהכל כלום, אין, לא, אז גם הענאה היא כלום. גם ענאי כלום. כשאדם מביס יש לו עולם פנימי ישיר, תוקן, מכוון, או, אז גם הענאה מקבלת, היא קצה של עולם, היא לא הכל. אבל כשאדם חושב הכל ונהיה אדוניס כזה ונהנתן כזה קיצוני, מסכן ואולל. כי כל הנשמה וכל פנימיות שלו לא קיימת, לא, היא לא שותפה פה. אז מה יש לך? מכונה? בהמה? תחשב אדם הוא בהמה. הוא חושב שהוא כמו בהמה. כמו בהמה, אוכל כמו בהמה. זה נורא לחשוב ככה. ועל זו מחשבת הכפירה. מי שעקבי בכפירה והולך איתה עד הסוף, לשם הוא צריך להגיע.
אלא מה, אנשים לא מאמינים בכפירה, רק כאילו כפירים, זה לא באמת כפירים, זה, זה סיפור של כפירה, זה, זה כפירה מול גוף אמונה. זה כפירה מול, מול מה שמתלבש בתואר אמונה. יש אלוקים, אולי אין אלוקים, יש אלוקים. ככל שאלוקים יותר גשמי ויותר סגור, אין אלוקים, נכון, ברור, אני מסכים אותך, הוא לא יושב על הערך, סיכמנו. אז, אז, אז אומר, לא, אין אלוקים, אין אלוקים, ברור, אם אתה חושב שאין אלוקים שלך, על מה הוא עולה? הוא עולה על היש שאני אמרתי, נכון, כי גם היש שאמרתי זה הרבה מעבר לזה, זה הרבה מעבר, זה כל החיים בכלל, זה הפנימיות של כל החיים, של כל המציאות, זה מעבר לכל מה שאתה חי ורואה ומרגיש ופועם בך, זה אני מדבר, לא על יש אלוקים, אז ברור, של היש הזה אתה אומר אין, כי האין הוא מול ההגבלה של היש, הוא לא מול התוכן הפנימי האינסופי של היש, אלא מול ההגבלה שלו, אז אחרי זו התודה של הכפירה, וזה העניין שלך, אני אי אפשר לכפור, זה לא סיפור, זה יכול לא לחיות, אתה יכול לעשות ביאוש, בתור, בחידלון, בשיממון, בכלום של הכלום. אבל אנשים לא חיים ככה. אז מסביר הרב שאיסורי הכפירה, יש להם, האמונה הפנימית עצמה היא מעבר לכל דבר, והיא כגדולת שלמות אין סוף. שלמות של האין סוף, שזה, שכל דבר שאתה רואה של ברכה ואור ושפע, הרבה יותר מזה, של מציאות הרבה יותר מזה. ומעבר. וההבנה הזאת, עכשיו, אז הוא מסביר שכל ה... תמיד צריך לזכך את המחשבה, ולשכלל אותה, ולהתעמק בעולם האימוני עוד ועוד, ולשכלל שלא ייפלו החלקים הלא נכונים, הצללים הלא נכונים, על עולם האמונה, וממעלה, מביאים את הכפירה בעקבותיהם. והרב מסביר שכל משביר הכפירה בדור האחרון, אז הוא נותן לזה שלושה משלים. אחד, הוא מסביר, זה ויכוח, זה כמו שניים שרבים, ואז מצד אחד עבודה זרה, כשמצד שני הכפירה, שתעודתה ילחם בעבודה זרה, שניים רבים אחד עם השני כל הזמן, כל תנועות בעולם, תנועות אדירות, תנועות של הגשמה מצד אחד, ותנועות של כפירה מצד שני. והם שניהם באות לזכך את עולם האמונה, יש להם תפקיד. אם תרצו שזה מתעלה, זה לא בקליפה, שזה בקדושה, אז הסגנון המחקרי יותר, המופשט יותר, שרוצה להפשיט, והסגנון שמלביש יותר. אינון החסידי יותר, שהוא מלביש יותר, והסגנון ה... פעם דיברתי עם הבא, למשל, אוהב מאוד הפשטה. הוא רואה תפקיד בהפשטה, כלומר, אתה מגשים, הוא יפשיט, כלומר, פוך. איתך, זה לא כמו שאתה חושב. זה לא, זה לא, זה לא, זה לא. חזק מאוד בזה. אני הקטן, למשל, לא אוהב גם להלביש, לא רק להפשיט. פעם דיברתי איתו, לקחנו על איזה דבר, דיברו, הוא אמר לי, תשמע, מה שאתה אומר זה נכון, זה נכון, חת הסברה, זה אמת. אבל אתה לא נלחם בה, כשמה. אתה לא נלחם. אתה לא נלחם בה. אתה יודע, נכון? אני לא אומר שזה התפקיד שלי. אתה מבין את ההבדל? הוא נלחם, אז יש לו עניין. עניין, אז זה משהו אחר, זה מגמה. וזה סוג של חשיבה, וזה סוג של הסברה. ויש תנועה אחרת שבאה להלביש, שבאה לראות איך זה מופיע, ואיך זה מופיע, ואיך זה מופיע, ואז התנועת ההופעה, ההלבשה, היא התנועה המרכזית. תראו, החסידות בכלל כתנועה היא תנועת הלבשה. העולם המחקרי הוא כתנועה, תנועת הפשטה. עכשיו, שני התנועות האלה הן קדושות, כי בתוך הקודש הן קדושות, כי הפשטה זה הפשטה מהגשמה. הלבשה זה איך השם אלוקים מופיע, כי אם אתה רק מפשיט, יהיה כפירה. טוב, הוא כלום, אז אין כלום. שיממון וטוב ואין כלום. אבל גם הלבשה, זה יכול להגיע לכפירה, עץ ואבן, כמו שאומר הגר"א על החסידות, עץ ואבן, אנחנו יוצאים, אני יודע, אתה. אלוקים מופיע בכל, גם פה, אז זה אלוקים, אז זה עץ ואבן, זה שפינוזה. אז זה הצד השני. אז לכן יש שני תנועות, תנועת הפשטה ותנועת הלבשה, או תנועת יראה ותנועת אהבה. זה שני תנועות שבקודש שניהם קיימות ושניהם מזכות האמונה כל הזמן. ומתעלות והולכות, שני התנועות. בקליפה זה עבודה זרה וכפירה. אפשר לראות שמה, אם רוצים להבין את מה שאמרתי עכשיו, אז אפשר בתוך מה יגידו החסידים, מה יותר גרוע, כפירה עבודה זרה. ומה יגידו החוקרים, הליטאים, מה יותר גרוע, כפירה עבודה זרה. בקליפות. דרך הקליפה תוכל ללמוד על התוכן. אז יש איגרת של הרבי שאומר שכפירה חמורה בעבודה זרה. אבל יש להגיד שהפוך. הרב אומר גם וגם. הוא גם אומר את שני הצדים. במוח הזה יש שני הצדים. הוא מסביר מצד אחד, תנועה של הפשטה, והמשמעות של הכפירה, והתוכן שלה, ולמה היא קיימת, כדי להגיע להפשטה. מצד שני, הוא אומר, בלי הפשטה טוטלית, אין כלים, זה כלום, זה פשוט לא עכשיו. אז משל אחד, זה שתי הקצוות. עבודה זרה מפה וכפירה משם, איך הם מתנגשים עיניהם, ולכן לעודת הכפירה, זה ילחם בעבודה זרה, כמו שאמרת. אדירים. הרב מסביר ככה את המשל ש... שור הבר ולוויתן רבים זה עם זה ונהיה סעודה לצדיקים. ושור הבר ולוויתן זה שתי כוחות חיות כאלה שרבות, עוצמות חיות שרבות זו עם זו, והצדיקים נהנים כי גם מי שכופר עושה לו עבודה,
וגם מי שעושה לו, שתיהם מדברים על תנועות של עבודה. זה מוגשם, עבודה זרה מוגשמת והכפירה היא טוטלית, לכן הם אוהבים ביניהם. ומהמריבה, זאת צדיקים נהנים, הוא לוקח מפה איזה, מפה איזה, מבסוט. זה נקרא לעשות צעודה לצדיקים לעתיד לבוא. שור אמר בלוויתן. ככה מסביר באורות הקודש את המאבק הזה. מה? כל הזמן אנחנו רואים. אוכלים עוד פרי ועוד פרי מפה. צריך להתבונן עמוק ובעדינות בשביל להבין את זה. על כל פנים זה משל אחד, שני הצדים. משל שני, תהליך התפתחותי. זאת אומרת, הכפירה לא רק באה כתרופה לעבודה זרה. יש פה עבודה זרה, בוא הכפירה מולה, יש עבודה זרה, בוא הכפירה, ווו. היא מרגישה את ה... אלא תהליך התפתחותי. העולם מתפתח, העולם מתבשם, האמונה מתעלה. הפרי הולך וגדל, והקליפה הולכת ונושרת. והכפירה היא בעצם מול קליפת האמונה שהיא צריכה לנשור, כי יש תהליך התפתחותי. אז כאילו באה הכפירה להנשיר את קליפת האמונה, זה נראה כאילו האמונה נפלה, אבל לא, רק הקליפה נפלה, האמונה יכולה ליפול. זה הולך התפתחותי שהולך ומבשל ומבשל לכן כל הקליפות הולכות ונופלות ונושרות מול התהליך של הפרי. אז זה תהליך התפתחותי, לא תהליך דיאלקטי. פעם זה גובר, פעם זה גובר, הולכים ומזדקרים, אלא תהליך התפתחותי. ציר. לא תהליך מאבקי שמנו יוצא פרי, אלא תהליך התפתחותי, כמו ציר, שהתפתח. ובא המשל השלישי ואומר, זעזועי אורות, כאילו כמו איזה אורות, הייתי איזה, כמו איזה שפע שמגיע, איזה אורות, הולכים ומגיעים, ובא איזה שפע, ואז הצללים בורחים, כי הם צריכים כבר לא מסוגלים להכיל את האורות האלה, ואז הצללים בורחים, ואז אז כאילו הכלים חושבים להישבר, אבל לא, כי הם בעצם צריכים כלים יותר משוכללים לאורות יותר גבוהים יותר, והמעבר מכלי לכלי, אז כאילו, זה התפקיד של הכפירה, אז זה נראה לך כאילו שהאמונה הולכת, לא רק הצללים הולכים, אבל האורות באים, מופיעים עוד ועוד, ולכן אומר, ככל שנגביר את הכלים, ממקורם, אז הם יתאימו לאורות החדשים, ואז יש שידוך מדהים, והאור של האמונה יגדל ויהיה למשהו. ואם תראו, המשלים הולכים ועולים. כלומר, זה, איך אתה מסתכל על הכפירה, האם זה תרופה מראה, למשהו מראה, כצד של, או אתה מסתכל על זה כתהליך התפתחותי רוחני, הנה, יש פה הבשלה, והנה, הכפירה היא עוזרת לקלף את הקליפות האחרונות של האמונה, והקליפה הזאת זה קליפת ההגשמה, זה כאילו יש מציאות, יש אלוקים, זה הקליפה הכי עדינה, יש, זה הרבה יותר מיש. גם האין הוא חלק מהסיפור, לא רק היש, אתם זוכרים את זה, זה הדבר הכי... קליפת ההגשמה האחרונה, של אפילו הקיום, זה מעבר לקיום, זה הקיום הוא רק ביטוי, של משהו שמעבר לה. אז הנה זה קורה, הנה תראו את ההתפתחות הגדולה, איך התפתחותי שזה... והשלישי זה ממש אור שמגיע, והכלים חשבים להישבר, אז יש כלים חדשים, ויש פה הצלים רק זזים. כאילו ככל שאתה הולך עולה במשל, אתה רואה את הכפירה באופן אחר, עוד יותר ועוד יותר... זה כאילו נכנס עוד יותר פנימה, יותר פנימה, עד שבכלל אתה לא רואה כפירה, אתה רואה רק תהליכים של תנועות. פנימיות של התפתחות ושל ריבוי אורות ושל... זה תפיסות מאוד מאוד פנימיות, עליונות, שעשה את המציאות באופן אחר לגמרי. עכשיו מישהו רואה ככה את המציאות, הוא שמח. שמח, הוא שר, הוא מתעלה, הוא מברך ומתברך. עכשיו הוא לא יכול להגיד את זה ככה פשוט לכל מישהו, לכל אדם, כי מה להגיד לו. אז הוא צריך להלביש את זה בהרבה צורות ודרכים, את העניין. כל בעצמו לגדול, להתפתח, לספוג, ודעת לו, כי תלך עוד ועוד. ואחרי שהוא גדל ומתפתח, והוא ככה מסתכל על המציאות, באופן כל כך גבוה ומשוכלל, אז הוא יכול בעדינות להעביר את זה על בלבשות, במשלים, למי שמתאים, שמות דבועות, אז בכלל, אז הוא התכתב איתה מצוין. מה? לא, אנחנו... להגיד שהוא נגמר, זה קשה להגיד, אנחנו עוד בעיצומו. יש עוד הרבה הרבה הודעת אלוקים ושפע להופיע. ונשמע שהוא ייגמר שכאשר השפע הופיע בכל הדרום, על הארץ זה את השם, אז כל הנשמות, כל נשמה היא לכתובת. אם עדיין הנשמות אין להם כתובת, אז או בגלל שלא לא נחשף, ברור לי שיש המון המון נשמות, עשרות אלפי נשמות, אפילו מאות אלפי שלא נחשפו לתורה שהופיע, כבר הופיע. והם יחשפו, הם יתחברו והתעלו. אבל יש נשמות שיכול להיות שעדיין התורה עוד לא התגלתה מספיק. האמונה צריכה, יש עתיד, יש עוד מרחבים שצריכים להתגלות, ושנגלה אותם, זה ישפיע על הנשמות האלה. ושזה יהיו, אז יש שיתוך שלם. אז אפשר להגיד ש... אין שבתאים, אין אלוקים או אין. הבנתי מה שאמרת. זה... מזוק. יש הרבה דברים. יש בעיקר מושג כפירה ומושג רחב. אז יהיה רצון שנזכה להיות חלק מהסיפור הענק הזה של חיי האמונה הגדולים, השמחים, המאושרים, שגם ה... גם הקליפות יהיו מהקליפות הנאכלות, יהיו מכוונים ושוכלים להגביר את האמונה ולזכה להיות שליחים נאמנים. להיות חלק מהפועלים עם אל, מהמגבירים את האור הגדול,
ומחיים נשמות, וגם להתמלא וגם למלא את העולם, תל תחייה שמעורר נדמים ומחיים מתים. לכן יהי רצון, נאמר אמן.